אנחנו נמצאים בפרק של הקדושה, קדושת ישראל. ראינו שהעיקר בקדושת ישראל זה הגוף, זה עיקר החידוש של קדושת ישראל. עיקר החידוש זה לא הרוח, אלא עיקר החידוש של הקדושה זה שהיא מתפשטת, אמרנו. הקדושה מתפשטת, זה עיקר התכונה של ישראל, שאנחנו קולטים את הקדושה המתפשטת. מתפשטת בתוך החיים. לכן עיקר מעלת ישראל מתגלה בקדושת הגוף, כמו שראינו בסעיף ג', שזה הגויים לא יכולים לקלוט. אומות העולם אינם יכולים להשיג שהבשר מקודש, שהתפקידים הגשמיים אידיאליים. יש להם רוח, יוכל השכל לשוט ולהקיף. אבל לחדור לעומק הבשר, זה הם לא תופסים מהאומות העולם. איך שזה, רק עם ישראל, עם קרובו, ברית קודש. וזה השכינה. ככה גם סעיף ה. עם הקודש. מה זה עם הקודש? מה עושה אותנו להיות עם הקודש? לא הרוח. הגוף, דווקא החומר. כלומר, כשעם הקודש יהיה בריא וחזק בגופו, תתגבר ותתחזק הקדושה בעולם. כשאמרנו מה זה קדושה, אמרנו יש קודש וקדושה. קדושה זה ההתפשטות בתוך החיים. אז אם עם ישראל חס ושלום הוא עם חלש בגופו, אז הקדושה לא מתפשטת, כי אנחנו היחידים שיכולים לקלוט קדושה. אנחנו היחידים שיכולים לקלוט קדושה בתוך המציאות, בתוך החיים, בתוך הגוף. אז אם הגוף של עם ישראל חלש, כלומר אין לנו ארץ ואין לנו עוצמה לאומית, אז הקדושה לא מתפשטת. אבל כשעם ישראל בריא וחזק בגופו, אז הקדושה יכולה להתפשט, תתגבר ותתחזק. כן, יש פה מי שיכול לקלוט, יש פה כלי קיבול, יכול לקלוט את הקדושה, את עקרון, הקדושה מתפשטת, כי אומות העולם לא קולטים קדושה. אין להם שבת, אין להם חגים, אין קדושת הזמן, אין להם קדושת המקום, אין להם קדושת האדם, קדושת הגוף, אין. יש קודש רוחני, מופשט. זה תלוי גם בנו, כן. ואנחנו רוצים בשביל זה לדאוג שיהיה בריאות, יהיה חוזק גופני לעם ישראל. וכשעם ישראל יש לו חוזק גופני, אז הקדושה יש לו יכולה להתפשט. כשילדי ישראל יהיו חזקים, בריאים ומוצקים, הרב זה לשון שרק הרב כותב מדבר ככה. רבנים בדרך כלל לא מדברים בשפה כזאת. גם היום, הרבנים לא יכתבו זה, ורק הרב יש לו מעז לכתוב בשפה כזאת. זה מפחיד, איזה רב כותב ככה? התלמידי חכמים הכי גדולים, צדיקים, גם היום, לא מי זה מכתוב ככה? כי זו שפה נורא גשמית. אנשים צדיקים, תלמידי חכמים, פחדים לכתוב בגשמיות. הרב כותב בשפה גשמית, כי הוא מאמין בזה, הוא בגלל זה כל כך עליון, כל כך קדוש, הוא לא רואה גוף, הוא רואה הקדושה. אז הוא כותב, חזקים, בריאים ומוצקים. גם באורות התחייה, ככה הוא כותב, בסעיף למד ג', שהוא רוצה לדבר על הגוף, הוא לא מפחד. הוא כותב, אומר שאנחנו צריכים דם בריא, בשר בריא, גופים חטובים ואיתנים. איזה תמיד חכם מעז לכתוב, אפילו אברך לא יכתוב דבר כזה, וזה מאמר תורני, גופים חטובים ואיתנים, רוח לוהט זורח על גבי שרירים חזקים. לא יעז לכתוב דבר כזה, רק אדם שהוא קדוש עליון יכול לכתוב דבר כזה. כי אצלו הוא לא רואה גוף, במובן החומרי שלו, הוא רואה קדושה, התפשטות של קדושה, אדם, רק אדם שהוא קדוש עליון, שהוא כל אור קודש, קודש, קודש לגמרי, כל החיים שלו קודש, שאי אפשר להבין מה זה הקודש הזה, אז הוא לא רואה חור, הוא לא רואה רק קודש, זה התפשטות של קדושה, מבחינתו חוזק גשמי של עם ישראל זה התפשטות של קדושה, כי זה עיקר מעלתם של ישראל, עיקר מעלתם של זה הגוף, זה עיקר המעלה שלהם, לא הרוח. אלא שהגוף שלנו, כשאנו מצוותיו, שיש לנו גוף קדוש. ולכן, כשילדי ישראל יהיו חזקים, בריאים ומוצקים, יהיה אוויר העולם, ההתפשטות, קדוש וטוב. כי כל עוד אין כלי קיבול חזק, אז הקדושה לא מתפשטת, לא מתפשטת, אז בכל העולם היא לא מתפשטת. כלומר, כל תוכן גשמי של צדיקים מעלה את העולם כולו. כי בזכות שהצדיקים חיים חיי קדושה, והקדושה מתגלה בהם,
כי יש פה תוכן של עם ישראל. אין צדיק בעולם שיגיע לקרסוליה של כנסת ישראל כולה. כן, עיקר המעלה של הקדושה מתגלה באומה. האומה הישראלית היא עיקר התפשטות הקדושה, וזה באומה. יוצא אם כן שהבריאות הגושמית והיתרון הגשמי של כלל ישראל, זה היסוד. יסוד ראינו, התשתית, הטבע. התשתית בחיים, למה? לאור, לקודש. אתם זוכרים בסעיף א', נכון? ראינו שהאור זה הקודש, נכון? והקדושה זה החיים, הכלי. ראינו בסעיף א', שהאור הוא הכללי, שזה הקודש, והקדושה זה בחיים. כמו שראינו גם בסעיף ג', ראינו אותו דבר. שהאור זה הדעה, וכשהיא מתפשטת בכל הסדרות זה הקדושה והחיים. אז אם כן, הבריאות והיתרון הגשמי זה היסוד, זה הכלי קיבול. היסוד בטבע שהאור, אור העולם, הקודש העולם, יכול להתגלות גילוי האלוהות בעולם. בלי ישראל, אם אין בריאות גופנית גדלה לישראל, אז אין גילוי אלוהות. יש אלוקים, יש רוחניות, אבל היא לא מתגלה. כי אין כלי קיבול ההתגלות הזאת. אין התגלות בלקות בעולם, אז אין התגלות לטהרת המידות בעולם. ואין התגלות לרומות הצדק בעולם. אבל אם יש בריאות וגשמיות, אז אדרבה, יש תשתית עכשיו לגלות את המידות ואת רומות הצדק והופעת המוסר בניצחונו בעולם. לכן כל ההצלחה הרוחנית של עם ישראל תלויה בחוסן הלאומי הגשמי שלנו. שהנה עכשיו הקדושה יכולה, היא מתפשטת פה, היא לא בשמי שמיים גנוזה, כן? אלא שהרעיון מתגלה בחיים. כן. לפי זה תשתית, זה לא כאילו. בשבוע הראשון זה נראה שכאילו, כשהגוף יהיה חזק, אז יתגרבה ותחזק הקדושה בעולם. כן. כי אין את זה, כי אם אין גוף, אז איפה היא תתגלה? אם היא תשתית טובה, אז היא יפה מוסר, יפה את זה. נכון. אבל לא בעצם זה שהגוף... נכון. כי הגוף אומר, אבל זה גוף ישראלי, כי גוף אחר אין לו את היכולת הזאת. רק הגוף של כלל ישראל יכול. ביחס לחיבורו של כל יחיד עם כללות האומה, בצד הכללי שלך כפרט, אתה צדיק וקדוש. כלומר, כשאדם ישראל חי חיים פרטיים, אז באמת הגשמיות שלו, היא יכול להיות שהיא תדרדר. והגשמיות שלו תפיל אותו למטה. אבל אם אדם רותם את הגשמיות שלו, את הגשמיות שלו, לעניין כללות האומה, אז זה שייך למערכת הכלל ישראלית, ואז הקדושה מתגלה בזה. לכן מאוד מאוד חשוב לשים לב שהגשמיות של היחידים בעם ישראל מחוברת לעניינים הכלליים. שהיחיד מחובר עם כללות האומה, והנקודה הזאת אתה צדיק וקדוש. כמו שהוא כתב שם באותה פסקה באורות התחייה סעיף למד ד', שהמעלה של הצעירי ישראל שהם מחזקים את גופם, למה הם מחזקים את גופם? להיות בנים אמיצי כוח לאומה, זה המעלה שלהם. הם עוסקים בחזק את גופם, אבל למה מחזקים את גופם? בשביל האומה. זה בשביל האומה. זה בשביל הביטחון של עם ישראל, בשביל הגאווה הלאומית של עם ישראל. אז זה טוב. זה יהיה מעלה. אם זה לא בשביל האומה, זה לא... אז זה יכול להיות, מה? זה יכול להיות סתם חול. אפילו פתומה זה לא יכול להיות. לכן צריך להאמין, תמיד יהיה קשור לאומה. לא, גם בפרטים, האדם יכול להיות... אבל הוא יכול להתרחק, הפרט יכול להתרחק מהאומה. זאת אומרת, לצערנו. שהיחיד, לצערנו, יכול לנתק את עצמו, להתרחק מהאומה. והעיקר התיקון של האדם בישראל זה שהוא מתחבר אל מחבר את החיים הפרטיים שלו אל הכללות. ולכן הנושא כאן, החשיבות הגדולה, זה שהכל שייך לעניין הלאומי. שבונים את הצבא, ועסקו גם בהתעמלות, בספורט, וזה התנועות, האיגודות הספורט שקמו בארץ ישראל, הן היו מאוד מאוד קשורות לעניין הציוני. שזה חלק מה... הנה היהודים, איך הם פתאום חוזר להם איזה
אנחנו חזקים, אנחנו לא מסכנים, אז אגודות הספורט היה חלק מהגאווה הלאומית. אז הנה, אתה רואה, זה מתחבר, רב מחיבר את זה. אבל אם זה לא קשור לנו לאומי, אז זה סתם. זה סתם, גשמיות סתם. לכן צריך לחבר את זה כל הזמן לעניין הלאומי, כן. למשל להגיע לארץ ישראל, זה נובע מתוך כאילו משהו שהתפרץ בו. יש משהו לאומי. זה התרחבנו. משהו לאומי. יש איזו נקודה לאומית בזה, נכון. כאילו לא היה קדושה ואז כאילו הגענו לארץ ישראל, הוא יגיע קדושה, נגיע לבית מקדש, זה לא כאילו מקדש. לא, למדתי את השאלה. כאילו נגיד להגיע לבית מקדש, כאילו איזשהו שלב, אתה צריך כאילו להיות חזקים. מאוד, אתה רואה אתה רואה שבשביל בן גדש צריך מלכות באיזושהי רמה. ולא איזושהי קדושה שתרד לעולם, ואז אנחנו נתפתח לשם? ברור שדברים קשורים אחד לשני, אבל אתה רואה שצריך איזו רמה מסוימת של מלכות. רמה גבוהה של מלכות. אתה רואה שבית מקדש צריך שיהיה דוד ושלמה כדי שיבנה בית מקדש. וגם הרמב"ם כותב שיצטוו להקים מלך, ולהכריע את זרעו של עמלק ולהקים בית מקדש. אני לא יודע בדיוק אבל איך זה יהיה. אבל אתה רואה שצריך איזושהי עוצמה לאומית. מלך לא דורש קדושה. מה זה מלך? ועוצמה. ועוצמה לאומית, ועוצמה של, של חיים לאומיים. קדושה. הרב, זה חייב לכוונה? אני לא שומע. חייב לכוונה? כוונה לאומית. שאתה, זה חלק מהנושא הלאומי. יכול להיות שההתאמלות שהרב מדבר שם, זה התאמלות שהם עושים גם נגד השם אולי אפילו ונגד... אבל יש להם משהו... זה לא נגד השם, הם לא נגד השם. הם היו ההתאמלות שהרב מדבר עליהם. הם לא עשו בכוונה נגד השם. הם חילונים, אבל הם רוצים... הם רואים איזה עניין לאומי. לאומי, כן, רק לאומי. אז אמרנו, זה טוב, אתה מתחבר. זה שייך ללאומיות, אז זה מתחבר לקדושה. כן. כן. למה זה דווקא ילדי ישראל? למה הוא כותב על ילדים? אני חושב שבילדות בעיקר הגוף מתפתח. זאת אומרת, הצד הרוחני פחות מתפתח בילדות. אז הרב אומר, כן, צריך להשקיע בחוסן הפיזי של הילדים. שלא רק בכאילו, הרוחניות, בילדות זה הדבר העיקרי שמתפתח. הוא אומר, כן, זה חשוב מאוד שילדי ישראל חזקים. זאת אומרת שהנושא פה זה כללות ישראל, שכל אחד מצד זה הוא צדיק וקדוש. מנסח הרב, כל דבר גשמי ישראלי, הדגש הוא ישראלי, כלומר שייך ללאומיות הישראלית, הוא מוכן, מוכן, זאת אומרת, יש פה כלי קיבול לקדושה. מי שלא עושה לאצילות ספורט. העליונה. מי שלא עושה ספורט, לא עושה קושי. באמת את השאלה. מי שלא מתעמל. לא, אז למה זה קשור עכשיו? אני שואל, יש... אפשר לפתח את הגשמיות של עם ישראל בכל מיני דרכים. הגשמיות מתפתחת בכל מיני דרכים. היא מתפתחת גם בחיל רגלים, וגם בחיל שריון, וגם בתעשייה, וגם בכלכלה, והמון דברים מתפתחת. זה שעם ישראל הוא עם חזק, הוא עם חסון, הוא לא עם שאפשר לנופף אותו ככה, הוא עם עוצמה. זה אומר כל זה, זאת אומרת שעכשיו כל זה, זה גוף ישראלי, זה גשמיות של ישראל, בזה הייתי יכולה להתגלות קדושה, כי אנחנו שונים משאר העמים. שלנו קדושה שלי, שלנו ארץ ישראל, ועם ישראל וזה קדושה. באומות העולם לא יכולה להתגלות קדושה, אצלנו כן. אז זאת אומרת שיש פה התכנות, יש פה מוכנות לקדושה ואצילות עליונה. זאת אומרת שפיתוח האומץ הגופני בישראל מאפשר, כן, יוצאים מן הכוח אל הפועל עם מוצא נשמה נפלאים. נפלאים בכתבי הרב, חיבור נשמה וגוף. זאת אומרת הגוף של ישראל, בגלל שזה גוף ישראלי והוא גוף קדוש, הוא כלי שבתוכו הנשמה יכולה להתפשט ולהביע את עצמה עכשיו. זה הקדושה מתפשטת. אם אין גוף, הקדושה לא יכולה להתפשט. איפה היא תתפשט? אין לה כלי קיבול. אין חיים שקולטים אותה. זאת אומרת שהאור העליון של התורה מחפש את זה. כי האור העליון של התורה רוצה להפוך לחיים. הוא אור. הוא רוצה להתגלות כחיים, רוצה כלי. הוא מחפש בסיס, איתן. אז לכן דווקא האורות הכי עליונים, התכנים הכי עליונים של התורה, רוצים, צריכים גשמיות מאוד מאוד רחבה. צריך עוצמה גשמית מאוד מאוד גדולה כדי להתגלות. בעזרת השם, כך יקומו לנו מאורי עולם, אנשי רוח אלוהים, כבירי כוח, שרים הם אלוהים עם אנשים יכולים להם. משורים שיעקב היה לו כוח גדול, מצייך את המלאך, והוא פתח את האבן של הבאר, והיו עוצמות,
הוא נהיה אל כבשי וזהו, היה לו עוצמות לאומיות, עוצמות חזקות מאוד יעקב, יעקב זה כלל ישראל. אז הכוח העצום שלו ושכינה התגלתה בו, הוא אלוהים, עם ישראל, שרית עם אלוהים ומנשים. הרב, הכוונה היא לכל פיתוח פיזי או דווקא לגוף הישראלי? פיתוח פיזי ישראלי. כאילו פעם זה יותר היה בגוף, היום זה גם יכול לבוא לידי ביטוי בעוד דברים. הכל זה, מה זה גוף? כלכלה, תעשייה, ביטחון, ארץ, התיישבות, ישראלי. אבל וזה ישראלי, זה שייך לכלל ישראל. זה מצד הלאומיות, זה מצד הכלל. לא מהמקום הפרטי. כל הזמן לחבר את זה לכלל. אז הנה, זה חלק מהעוצמה הלאומית של עם ישראל, לחשוב בצורה כזאת. להתייחס על זה ככה, שזה יהיה השיקולים, המיניים, ושזה יהיה האופי של זה. זה כלל ישראלי, כן. אנחנו צריכים לנצח באולימפיאדה? לא. למה לא? כי זה לא מעניין לנצח. צריכים להראות שעם ישראל הוא עם חזק, חסון. פעם זה היה שלא מרביצים לנו. זה נגמר, זה אנחנו כבר עברנו את זה. אנחנו כבר אחרי זה. זה כבר לא, אנחנו חזקים, פיזית. אני צריך לחפש דברים נוספים. עצמאות כלכלית, ואחר כך לעצמאות מדינית, עצמאות פוליטית, כן. לחפש עוד ועוד מקומות עוצמה. זה פעם היה דבר כזה, שיהודים, אם אתה רואה, הם לא מסכנים, לא מרביצים להם. פעם היו רביצו יהודים, היו חלושים. אני אמרנו את זה כבר, אני נגמר. הצד אני שואל על הצד הבשרי, כי בצד הרוחני תמיד היינו חזקים, תמיד היה יכולת. כן, אני אומר, אבל זה כבר הוכח, זה הוצל, ברוך השם, וזה כבר אנחנו אחרי זה, בסדר? לא מרביצים לנו. ואני שמרביץ יודע שהוא יחטוף. אז אנחנו כבר, ברוך השם, יש לנו את זה. זה כבר לא אופן, טוב, אין לנו אולימפיאדה. כבר לא, זה נחמד, כן, אבל זה לא הנושא שלנו עכשיו. יש פה, אנחנו צריכים להביא להישגים לאומיים חדשים, של עוצמה לאומית. עוצמה, זה כבר לא נושא של העוצמה הלאומית שלנו. אנחנו דברים שצריכים לקדם את העוצמה הלאומית של עם ישראל. צריכים להיות מעצמה. אנחנו צריכים להיות מעצמה. כמו שדוד עשה מאיתנו, דוד המלך עשה מעצמה. אנחנו מעצמה צבאית, מעצמה כלכלית, מעצמה מדינית, מעצמה של אנרגיה, מעצמה של מדע. בוודאי. אנחנו צריכים להיות עם שהוא אומר אמירה, אז כולם רואים, עם ישראל אומר משהו. עכשיו, שיש עם שהוא שולי שאומר אמירה, בסדר, זה עם הזה אומר, אבל כשזה עם מרכזי בעולם אומר אמירה, אז זה נוגע לכולם, זה אמירה משמעותית.